הרגע קיבלתי ידיעה שדן מכל פלוגת נחשון קיבל את הקומטה של המפקד שלו שעוברת מדור לדור, וזה אומר שזה יותר ממצטיין פלוגתי, וזה מאוד מאוד מרגש אותי, וכי באמת הוא מצטיין, והוא בסך הכל היה מצטיין כל הקורס, אבל פשוט המפקד שלו שידע על זה עבר למקום אחר, ואז המפקד החדש לא היה מודע לזה, אבל עובדה שעכשיו הוא קיבל את הקומטה שמסמלת את ההצטיינות. יישר כוח דן, כל הכבוד לך.